האם יצא לכם לפתח רשת עמוקה ולהריץ אותה על גבי פלטפורמה רזת משאבים, כגון מעבד אמבדד או FPGA? אם כן, בטח נתקלתם בבעיות הבאות: זמני חישוב ארוכים וגודל זיכרון עצום. כאן ניתן לראות את גודל הזיכרון ומהירות החישוב של רשת AlexNet סטנדרטית בדיוק של 32 ביט. כאשר אנחנו מדברים על חומרה, חשוב להבין את היתרונות והבעיות של כל אחת מהחומרות: השעיות, כוח עיבוד, זמני ריצה וכדומה. האם אנחנו נמצאים בשלב האימון או בשלב הפרדיקציה? ולכל אחד מהשלבים יש לתת מענה בנפרד. אני ארחיב את אופן המימוש על גבי FPGA, אבל אם מישהו מעוניין להרחיב על גבי פלטפורמת אימבדד או GPU, מוזמנים להיכנס ללינקים המצורפים. כאשר אנו ניגשים לפיתוח מודל אלגוריתמי, אנו בראש ובראשונה ננסה לפתח מודל מהר ומדויק. אך כאשר נכנסים לקטגוריית מוצר, על האלגוריתם להתאים לדרישות המערכת הסופיות, ושם נכנס אתגר לא פשוט של זמני ריצה, בדיקות והמשך הפיתוח השוטף. כאן יש לבצע לעתים טרייד-אוף בין הדרישות השונות. ככל הנראה רובנו מתחילים באימון רשת קיימת והתאמתה לדרישות שלנו. ניתן לייבא רשתות סטנדרטיות של Keras ו-TensorFlow למטלאב. וניתן לייבא כל רשת התומכת בפורמט ONNX, שזהו פורמט מקובל בתעשייה לממשק בין רשתות בכלים שונים. אם נסתכל על הדוגמה שהראיתי בהתחלה, השכבה הראשונה של AlexNet היא שכבת קונבולוציה המייצרת 96 פילטרים בגודל של 11 על 11 על 3. כל פילטר כזה מכיל לתוכו את הפתרון בגודל של 55 על 55 שיוצא 1.16 מגבייט עבור השכבה הבאה. אבל מה שבאמת מטריד אלו המכפלות שיש לבצע על מנת לחשב את התוצאה: 105 מגה מכפילים. אם נסתכל על כלל השכבות החישוביות ברשת, נגיע למספרים עצומים לצורך ההתמעטה על גבי החומרה. כאן אנו נצטרך לבצע חושבים מחדש ולראות כיצד ניתן לרדד את הרשת, שמצד אחד לא תפגע בדיוק שלה, אך מצד שני תדרוש פחות משאבי חישוב. כאשר אני מדבר על יצירת קוד ל-HDL ממטלאב, למה אני מתכוון? בניית קוד VHDL או Verilog, המייצג את הרשת שלי, שפיתחתי או ייבאתי למטלאב, בדיקת נצילות הקוד מבחינה חומרתית, ובאם יש צורך, כלים לניתוח הקוד, ביצוע קוונטיזציה, פיקס פוינט, והטמעת הקוד אגבי החומרה. וכאמור, הכל בסביבה אחת. איך זה עובד? על ידי הגדרת החומרה שאתם עובדים עליה, סוג ותדר עבודה, ועם הפקודה Predict, ניתן לקבל את נתוני הביצוע של הרשת שלכם. בדוגמה שלנו ניתן לראות שקיבלנו 18 פריים פר סקנד, דבר שאינו מתאים לצורך אפליקציית הבדיקות של מכונה לייצור, אומים במקרה שלנו. לאחר שהבנו שעלינו להאיץ את החישובים, ננסה להוריד שכבות שלאו דווקא עוזרות לנו במקרה הספציפי שלנו, כגון שכבות רלו וקונבולוציה מסוימות. כמובן שיש לאמן מחדש את הרשת ולבדוק אותה על גבי בסיס הנתונים מחדש. ניתן לראות שגם לאחר ביצוע השלב הזה, מהירות החישוב עלתה, אך אנו עדיין רחוקים מהדרישות, 160 פריים פר סקנד. לאחר שמיצינו את הקטנת שכבות הרשת שלנו, אנו ננסה למקסם את היעילות על ידי הורדת דיוק המכפילים שלנו וביצוע חישובים במקביל. ברור לכולם שאם נמיר את הדיוק ל-8 ביט, פיקס פוינט, נקבל מערכת יעילה יותר, פחות קריאה וכתיבה לזיכרון. אך מה אם נבצע חישוב ממוקבל של הרשת שלנו על המכפילים החדשים? כך נוכל להרוויח זמן חישוב יקר ואף ייעלנו את המערכת במעבר מפלוטינג לפיקס פוינט. לצורך כך ניתן להשתמש בכלי Deep Network Quantizer, המאפשר לכם לייבא את הרשת, לבצע קוונטיזציה. הרשת בנויה מסוג אחד של מכפילים ולכן לא נוכל לערבב בין דיוקים שונים. לבדוק את איכות הרשת החדשה על גבי הדאטה הקיים, ואם היא אכן תקינה, לייצא אותה כאובייקט רשת מסוג חדש, לאמן איתו ולייצר ממנו קוד. ננסה לייצר קוונטיזציה לרשת שלנו עבור דיוק של אינט 8 במקום סינגל, ונראה מה התוצאה. ניתן לראות שהגענו ל-140 פריים פר סקנד, מה שמקרב אותנו לדרישות המערכת. אחד הדברים שחשוב לשים עליהם את הדעת, זה שכל שלב הקוונטיזציה והורדת סדר הרשת דורש מעורבות גם של אנשי אלגוריתמיקה וגם של אנשי החומרה. כדי לתקף את נכונות ויעילות הרשת בכל שלב נתון, העובדה שניתן לבצע זאת על גבי פלטפורמה אחת, מקנה גמישות ויעילות בשלבי הפיתוח השונים. אז אפשר לייצר קוד מרשת נוירונים על גבי HDL ב5 קורות קוד, להבין את קצבי הריצה המתקבלים ועוד טרם מסירת הקוד לאנשי החומרה. במידה ויש צורך, ניתן לגשת לטיוב הרשת ולבצע קוונטיזציה על מכפילי הרשת ולהגיע לתוצאות הרצויות.
לבסוף, חשובה ההבנה שכאשר הפלטפורמה הספית שלכם היא מוגבלת במשאבים וצריכה להיות רזה ככל הניתן, הפלואו של מטלאב מאפשר לכם לגשת למספר פתרונות שונים לצורך קבלת הדרישות המערכתיות. ולא פחות חשוב, מקל עבור המפתח את תהליך הבדיקות, ניהול התצורה והזמנים, שהרי מדובר בפלטפורמה אחת שממשיכה איתכם בכל התהליך. מוזמנים לבקר באתר של Systematics ומטוורקס למידע נוסף.